נגיד שאתה עובר תחקיר כלשהו, רעיון עבודה, דייט, משהו. מישהו שואל לך, תגיד לי, אתה ככה וככה? לא יודע, מישהו שואל לך, כמה אתה ככה וככה? על משהו מסוים, איך תדע מה לענות? עכשיו, לפעמים לא, איך הדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, תגידי לי, את אוהבת העבודה שלך? את לא יודעת מה הוא רוצה לשמוע, בהנחה שאת רוצה למצוא חן בעיניו. ואת לא יודעת מה הוא רוצה לשמוע, יכול להיות שהוא רוצה לשמוע שתגידי כן, יכול להיות שהוא רוצה לשמוע לא. אם תגידי גם וגם, וגם את יכולה ליפול, כי הוא לא רוצה גם וגם, הוא רוצה להגיד כן או לא. כשמישהו שואל לך, תגיד לי, אתה ככה, נגיד דוגמה, כמה חשוב לך, נגיד שמישהו שואל לך, כמה חשוב לך זה וזה? עכשיו אתה לא יודע, מה הוא רוצה לשמוע? הוא רוצה לשמוע שיגיד לו מאוד, הוא רוצה שיגיד לו זה לא משנה לי, או שהוא רוצה שיגיד לו שזה גם כן וגם לא. אז מה עושים כשמישהו שואל אותך שאלה, אתה לא יודע כאילו מה להגיד לו? מה עושים? עושים את אותה שאלה. מחזירה את השאלה חזרה. מה המטרה כאילו? כדי לדעת מה אתה, את ברעון עבודה, ושואלים אותך, את ברעון עבודה. אתה חושב שאתה תמשיך במקצוע הזה הרבה זמן? אתה לא יודע, מה הוא רוצה? הוא רוצה שנגיד לו כן, או שהוא רוצה שנגיד לו לא? כי אם נגיד לו כן, אז הוא נגיד, אז הוא לא רוצה להתקדם. נגיד לו לא, אז הוא רוצה להתקדם. מה הוא רוצה שנגיד לו? כן, זה אני מייצג. כן, זה אני מייצג. כן, זה אני מייצג. אז... אז אתה אומר, אתה לא החלטי, אתה לא יודע מה אתה רוצה מעצמך. לא, איך יודעים מה לא כשלא יודעים מה לענות? עונים באמצע. טוב, בהנחה שאתה צריך למצוא אלטרנטיבה נוספת, מה עושים? לך על האמת. אין אמת, אתה צריך לשקר. זה עולה כבר... לך על השקר. לך לפי מה שאתה חושב. זה לא בגוף שלישי. חברים, אתם נותנים את התשובה של האמצע, בהנחה שאז יהיה אתה בכלל לא החלטי. אין תשובה לא מחייבת. אתה רוצה לתת לו תשובה שהוא ירצה לשמוע אותה. מה עושים? שאל אותו, איזה עובד הוא מחפש? הוא לא יגיד לך, מה אמרתי לך, אתה אומר, תגיד לו, איזה תשובה אתה רוצה שאני אענה לך? תראה, בעולם אידיאלי, מה צריך לעשות בעולם אידיאלי? אז מישהו שואל אותך שאלה, תגיד לו, תגיד לי, איזה תשובה אתה רוצה לשמוע? נכון? קיבלת. לא, זאת, מה אתה רוצה, מה אתה חושב, שמה עדיף, שזה או זה? עכשיו, השאלה היא, זה איך אתה יכול לשאול אותו מה הוא מעדיף, בלי לשאול אותו מה הוא מעדיף. באמצע השיחה או לפני שיחה? אחרי שהשאלה נשאלה או לפני? מישהו שואל אותך שאלה. אתה עכשיו לא יודע להגיד לו כן, להגיד לו לא, או להגיד לו לא משנה. לא יודע מה הוא רוצה לשמוע. אתה רוצה שהוא יקבל תשובה שהוא רוצה לשמוע, איך אתה יודע מה לענות לו? שואל אותו, מה אתה רוצה לשמוע? איך שואלים אותו? זה בצורה סיבובית. למה אני שואל? רוצה להכיר אותך. רוצה ללמוד עליך. למה אתה שואל? כי אני רוצה להכיר אותך. רוצה להכיר את המרואיינים שלנו. רוצה להכיר את העובד, רוצה להכיר אותך כעובד. אבל למה השאלה הזאת? למה השאלה הזאת? כי אני חושב שזה קשור לעבודה, רוצה לדעת. שואל אותך, מה המטרות שלך בחברה? אתה לא יודעת, הוא רוצה שאני אגיד לו ככה, או רוצה שאני אגיד לו ככה? מה הוא רוצה שאני אגיד לו? אני לא יודע איזה חברה הזאת, מה המטרות שלך? אבל איך אתה יודע מה המראיין רוצה שתענה? לא. אתה לא יודע. אתה לא יודע. אתה לא יודע. טוב, איך כן לדעת? באמצע שיחה? בן אדם שואל אותך שאלה. בן אדם שואל אותך שאלה, אומרים לך, תגיד לי, אתה רוצה את החג שנעשה שם? עכשיו, אתה לא יודע, רוצה שאני אגיד לה ככה, או רוצה שאני אגיד לה הפוך? מה עם העדיפה שאני אענה לה? יש מה אינטרנט, בשם כזה, יש מפרש. איך תדע, או שתגיד לה, מה היא רוצה? אם תגיד לה כן, אולי תתלונן, תגיד לה לא, אולי תתלונן, ותגיד לה זה לא משנה, אולי תתלונן. אתה יודע, מה לענות? מה שאת רוצה.
אני תגיד מה שאת רוצה, לא אכפת לך, אתה יודע, גם היא תהיה תלונה. לא משנה לי, וואלה. תפילו לך איזה תיק. עיקרון לא משנה לי, מה שאתה... אם תגיד לא משנה, אה, מה לא משנה לך, אתה לא באמת, אתה לא באמת אוהב אותם, זה רק בגלל שאני רוצה, זה לא אתה רוצה, אני רוצה שאתה תרצה. לא, אני מדבר על הרעיון עבודה. שאלה אותי כאן, באמת זה לא משנה לי מה שאתה אבל לפעמים רוצה, אבל לפעמים רוצה, אבל לפעמים... אני מסכים את כך. אני רוצה... לפעמים בן אדם רוצה לומר מה אתה חושב. לפעמים תגיד לו, אני אין לי דעה, זה גם כן פסול. טוב, מה עושים? אני אסביר לך. מה עושים? מאוד פשוט. כשמישהו שואל לך שאלה ואתה לא יודע מה לענות, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול אותו שאלה בחזרה. אתה צריך לשאול אותו בחזרה. להגיד לו שאסביר לך יותר טוב את השאלה. אה, אסביר את השאלה. זה הכל. אני יכול להגיד לך מה לא ברור. אה, רגע. שנייה. זה ברור. שאם תגיד לו, לא הבנתי את השאלה, תסביר אותה, ברור שזה ישרה מטופש. מה לא הבנת? שאלתי אותך, אוקיי? אז לא שואלים את זה ככה, אני אסבר לי את המהות של מה שאתה צריך לשאול אותו. לא לשאול, תגיד לי, לא הבנתי את השאלה, תחזור עליה, אז הוא יחזור על השאלה עוד פעם, מה יש להבין? נגיד לך. אני אומר כזה דבר, נגיד שמה שאלו אותך, נגיד, מה שאלו אותך? אתה מתכוון להמשיך במקצוע הראשון. אוקיי, למה אתה מתכוון להמשיך? להמשיך לנצח, להמשיך עד הפנסיה, למה אתה מתכוון להמשיך? תמשיך בשנים הקרובות, ואז הוא צריך להגדיר. שים לב. ואז הוא צריך להגדיר, אז לפעמים המראיין נופל במלכודת, שאז שהוא מגדיר, אתה לפי איך שהוא הגדיר, אתה מבין מה הוא רוצה שתענה לו. זה הסיפור. אם הוא מספיק מתוחכם, אז הוא ייתן לך את הוא יסביר לך את השאלה, והוא יעשה את זה עדיין ניטרלי. אבל אם הוא זה, אז הוא יסגיר את התשובה שהוא רוצה לשמוע. בבית ספר במבחנים, שלא מבינים את השאלה, אומרים המורה, לא הבנתי, אני לא מבין את השאלה. אז מה אומר את התשובה? משהו כזה, נכון. רגע, והדוגמה הזאת שאמרת עם הזוגיות, נגיד שהיא שואלת אותך, איפה אתה רוצה להיות? כאילו שם, מה אמרת שם אתה? לא, ראתי שם. בין כמה אתה? שאלה טובה. מה זה גיל? איך אתה מגדיר גיל? סתם. בין כמה אני מאיזה מובן? באיזה מובן אני? הדוגמה. אני חושב שאתה מתחיל כאן לקרוא. לא, עכשיו העברי... לא, אם אתה דורן עבודה, בין כמה אתה, זה הגיל שלך, מה תשקר, תביא תעודת זהות, זה הגיל. אין פה גם הרבה מה לבלף. לא, הדוגמה, אני אומר בנחה, זה נוסיח פתוח. הדוגמה היא המחורה, שאומרת לך, איפה אתה רוצה להיות בחר או בשבת? דוגמה. דוגמה, זאת אומרת לה... מה אתה... לא, אתה מבקש ממנה תקשיב, אתה אפילו מבקש ממנה תקשיב, אני אסביר את הרציונל. נגיד שואלך, איפה אתה מעדיף להיות בחג, אצל ההורים שלך או אצל ההורים שלי, נניח. עכשיו, זו שאלה, כשהשאלה נוסחה היא נוסחה באופן שווה אצל ההורים שלך או אצל ההורים שלי. שווה, אתה עכשיו צריך לגרום לה לחזור על השאלה, ולגרום לה איכשהו לחזור על השאלה, וכשהיא תחזור על השאלה, אתה רואה נגיד איפה היא העריכה, איפה היא הוסיפה. נגיד, לא, דוגמה, איפה אתה רוצה, אצל ההורים שלך או אצל ההורים שלי? את רוצה, מה ההתלבטות שלך? כאילו, מה בדיוק ההתלבטות שלך, נגיד? אז היא תגיד לך, אני רוצה לדעת אם אתה רוצה שזה אצל ההורים שלך או אצלי, נגיד. אני יכול לראות איך היא אמרה את זה, איך היא ניסחה את זה. אתה יכול לנסות למצוא רמזים. מה שאני מנסה לומר עוד פעם, כשנתתי כיוון למחשבה, ששואלים שאלה, לפעמים אתה לא חייב לרוץ לתשובה. תשאל, תגיד לו, למה אתה מתכוון שככה? עכשיו, לא תמיד אתה יכול לשאול, אם זה כבר מוגדר, אז קשה לשאול, אז אתה מבקש לחזור או להסביר. אבל באופן כללי, בפרט ששואלים אותך שאלה שהיא לא מוגדרת, אז אל תיתן תשובה אם אתה עוד לא יודע מה, אם אתה עוד לא יודע. זה גם כשאתה לא רוצה לענות על שאלה. לא, בהנחה שאתה צריך לענות, נגיד. שאלה, אז אתה יכול כאילו... לא, לא, בהנחה שאתה צריך לענות ואתה הולך לענות ואתה רוצה לענות אפילו, אבל אתה רוצה לענות, מה הוא רוצה שאני אגיד לו? אפילו הרבה פעמים מישהו בא לבקש ממך עצה נגיד. הוא בא לבקש עצה. ואתה יודע ששתי תשובות טובות. נגיד, מה עושים מתקשרים נגיד? מתקשרים, חוזים בכלי עתידות, זה מה הם עושים? הם שואלים אותך שאלה, בודקים מה אתה רוצה שהם יגידו לך, ואז אומרים לך את זה. שומע אותך מידע חינם. מה? שומע את המידע חינם, שעוד אין עוד כיפה. הוא בודק, מה הוא רוצה? הוא רוצה שאני אגיד לו שהוא הולך למות, או רוצה שאני הולך לחיות? מה הוא רוצה? אגיד לו שאם יש לך אוהבת אותך, שהיא שונאת אותך. ולפי זה הוא מנביש לך את התשובה, כי אתה בשאלה, אתה הסגרת את ה... ולכן, המהות של התשובה היא...
שברגע ששואלים אותך שאלה ואתה לא יודע מה לענות, תנסה לגרום לשואל להסביר את השאלה. או על ידי שואל, תגיד לא הבנתי, או תבקש הבהרה, או תחדד את השאלה, או אתה יכול... תשאל עוד משהו כדי שהוא ישאל את השאלה עוד פעם בצורה אחרת. מספיק שהוא יוסיף עוד מילה, הוריד מילה, השמיט מילה, נשום יותר, נשום פחות, אתה יכול לדעת מה הוא רוצה. עכשיו, איך בן אדם יכול לחשוב על זה לבד? איך היית יכול לחשוב על זה לבד? על הדבר הזה? כי אם תוך כדי שאתה שומע שאלות, אתה שם לב, רגע, עכשיו שהוא שאל את השאלה, למה הוא אמר ככה, למה הוא אמר ככה? כי הוא הוסיף לי אינפורמציה, לכן פעם באת מנגע, יש הבדל בין איך שואלים את השאלה, לכן אם הוא שאל את השאלה, אני יכול לשאול אותו עוד פעם, אבל הוא שאל את זה בצורה אחרת, ואז אני יודע מה הוא רוצה שאני אענה לו. ואז אני יכול לחשוב לדעת ש... ואז אני יכול לחשוב שאני יודע מה הוא רוצה שאני אענה לו. זה גם פטנט לחשוב על תשובה. אני אומר, זה גם פטנט לחשוב על תשובה. אם אין לך תשובה מוכנה כל כך, אתה רוצה לחשוב על זה? אני מבקש שאתה חושב. נכון, גם בשביל ליצור דיליי, ליצור איזה. נכון, גם נכון.